בטוחה שזה עובד. Alright. Directly from New York, אמא שילר, בהסבר מניו יורק. מה שלומך? תודה רבה, טוב מאוד, אני בחופשה. אני כאן ליום הולדת של איתן בן שנה היום, ואני מאוד מאוד מאושרת, וטוב לי מאוד פה. אני מאוד נהנית. אני הרבה מאוד מטיילת במנהטן, וזה מאוד מעניין. העיר מקסימה, גדולה, מעניינת מאוד. וזה בית נחמד עם ילדים, בריאים. הכל כל כך יפה ורגוע, שזה ממש תמיד. ואיך האירוח? למען ההיסטוריה, איך האירוח? כן, כן. האירוח הוא מאוד מאוד יפה. ואני מאוד מאוד נהנית, כי זה בית מלא, ואחר כך אני חוזרת לארבעת... את משמאלך, זאת העוזרת שלך, הגברת יעל שילר? יעל שילר, היא הבת הצעירה. היא זאת העוזרת. תגידי יעל, היי. היי. היי, אוקיי. אורייט. אז רצינו לדבר קצת על ההיסטוריה היום, כדי שיהיה לנו מזכרת לשנים שיבואו, לשנים שהיו, ואנחנו מיד נתחיל בזה רק רגע אחד, בבקשה. איך אפשר? בלי תמונה. לא, זה משעמם נורא. אבל אני גם כן משעממת כל הזמן. טוב, אני אחליף, אני אעשה יותר רחוק, יותר קרוב. אוקיי, בואו נתחיל. המטרה היא לדעת קצת על ההיסטוריה, מה היה, איך היה, מדוע היה, למה היה, כך שהדור הבא יהיה לו יותר מושג קצת, מאשר הדור הנוכחי. לפי הרעה של יעל נשים את זה באוזן, אוקיי? טוב, נשאל אותך קודם כל שאלה קטנה אחת. איך הכרת את אבא? אני הכרתי את אבא במלחמת השחרור. הוא היה יחד עם שני האחים שלי, דוב ודוד, באותה יחידה. אז זה נקרא פלוגת נועם. הם היו כולם ביחד בשנלר, ואני הוזמנתי על ידי דוד אחי שלו, הייתה לו בחורה, לנשף של פורים. כשהגעתי לנשף של פורים שמה, אז ראיתי את אבא פעם ראשונה. בעצם פעם שנייה, ראיתי אותו פעם אחת קודם ברחוב. ברחוב עם המדים, כשפלוגת נועם יצאה לרחוב. והמדים הרשימו אותך? לא, המדים אף פעם לא מרשימים. אף פעם לא מרשימים? אותי לא. הרשימו את אשתי. אחר כך אני הייתי שמה ואנחנו רקדנו כל הערב ביחד. כן. שנלר זה מקום... אז אני רציתי שהוא ילווה אותי הביתה, והוא לא כל כך רצה, ולבסוף דוד אחי, אחרי כמה זמן דוד לקח אותי הביתה. דוד הביא אותי לנשף ודוד החזיר אותי. אבא התבייש? לא, הוא היה עסוק פשוט עם כל מיני דברים אחרים. סליחה רגע. אחרי הנשף הזה פרצה מלחמת יום שחרור. ישר לנשף, כן? כן. יש קשר בין הנשף? כן, יש קשר. סליחה רגע. את הגרייטר. בעצם אני הלכתי לנשף עם חנה ביחד. כי חנה הייתה חברה של ברונו, של דוב, והוא לא יכול היה לקחת אותי, ודוד לקח אותי. אז היינו שתי בנות ושני בנים. אחרי הנשף, אחרי שפרצה מלחמת יום כיפור, או מלחמת יום שחרור, דוד נפצע. דוד היה הראשון והוא נפצע. אחרי שדוד נפצע, ברונו נהרג. ברונו נהרג ב8 למאי. ברונו נהרג ב8 למאי בקרב על עין כרם, במקום שהיום ישנה האבליסט של יד ושם. אוקיי. כן, זאת בדיוק הנקודה שהוא נהרג בה. והרברט נפצע על הקרב על הקסטל. בנסיגה של הקסטל הרברט נפצע, והעביר אותו לבית חולים שערי צדק. וחנה מאוד התעקשה שאני אלך לבקר אותו כי הוא בחור בודד. ועשיתי
עשיתי כאילו טובה לחנה, ללכת לבקר אותו, כי חנה הייתה עסוקה עם ברונו עדיין. ברונו נראה קצת אחרי זה, 8 למרץ. והלכתי הרבה פעמים לשם, והוציאו אותו אחר כך מבית חולים, ואז התחילה ההיסטוריה. בסך הכל הכרתי אותו חצי שנה לפני הנישואים. מאוד מיהרתי להתחתן, מאוד מאוד אהבתי אותו, ומאוד מאוד פחדתי שהוא לא יצליח לצאת ממלחמה. אז החלטנו מאוד להתחתן. אז התחתן, ולא היה לנו כל כך כסף. וההורים שלי, בינתיים דוד נפצע, היה מאוד מאוד פצוע קשה דוד, והייתה תקופה מאוד מאוד קשה. והיה. מה שאת רוצה? תספרי הכל. אז היה מאוד קשה, כי דוד נפצע שבוע לפני שברונו נהרג, ואי אפשר היה להגיד לו שברונו נהרג. החלטה שאנחנו רוצים לדלג עליה, אוקיי, נדלג עליה, מה שנורא. העיקר דוד נפצע והייתה תקופה מאוד מאוד קשה. ההורים איבדו את הרכוש שלהם בחור במילה, ואז הייתה תקופה קשה. ואז אנחנו התחתנו, לא היה לנו כסף, והאירוע הגדול היה שלהרבט היו 2 זוגות נעליים. הצבא נתן 2 זוגות נעליים. לכן שהיה פצוע ברגל, לא היה שום צורך ב2 זוגות נעליים. ואז הלכנו ומכרנו זוג נעליים, הלכנו לקולנוע, קניתי פעם ראשונה סנדוויץ' ברחוב, ואחר כך הלכנו שוב פעם לקולנוע להצגה שנייה, ובזבזנו את זוג הנעליים. והיה מאוד מאוד יפה ומרגש, הייתה חוויה. אחר כך הרבט חיפש עבודה, ובקושי מצא, נכנס להיות חבר נשר. ואנחנו גרנו אצל ההורים, ואני עבדתי אצל ההורים במקום אחי שנהרג, ובמקום דוד שלא חזר לעבודה לשם, הוא נסע, בינתיים התחיל ללמוד ציור בצלאל. אז נשארתי יחידה שמה, והתחלנו לבנות עסק של אבא וחיים שלי. ו3 שנים עבדתי שם, וקצת יותר אפילו, ואחר כך נכנסתי להיריון. כמו כל זוג צעיר בריא, פתאום נכנסים להיריון, לא כל כך פתאום, אנחנו מאוד רצינו. לדאבוננו זה לא הלך כל כך מהר, היו המון בעיות, ורק ההיריון השלישי היה בשמירת ההיריון 9 חודשים לשכב במיטה, ואז נולד לנו הבן הבכור החמוד, והוא הביא לנו את המזל. כשהוא נולד, תחזרי את אותם, והוא הביא לנו את המדע. הוא הביא לנו את המזל. תראו אותם להיסטוריה. כי כשהוא נולד, אז בדיוק הרבט עזב את ההגה, החליט שהוא לא רוצה להיות נהג טקסי, שהוא יהיה בחברה הזו, כי זה טוב להיות חבר קורפורטיב, זה נותן ביטחון כלכלי, אבל הוא ינהל חלק מהחברה והוא יתחיל לעבוד בתיירות, כי אז לא הייתה שום תיירות בירושלים, הוא התחיל לעשות חוזה עם הממשלה להכניס קו לוד. זאת אומרת שמוניות ייסעו ללוד, חוץ מאוטובוסים, שזה יהיה רק לנשר, ושכל החיים אף פעם מישהו אחר לא יוכל לקבל את הקו הזה. ואז חתמו על זה, ועד היום... והוא הציע את זה? כן, ועד היום נוסעים כך. הוא הציע את המונופול הזה, את הקו הזה? הוא הציע את המונופול. והם הסכימו לשלום? אז הייתה ממשלה הייתה ממשלה שהסכימה לכל. היה דיון בדרך, הדרך הייתה מאוד מסוכנת, איש לא רצה לנסוע, כולם נסעו בנשק, היו פצועים, כל פעם מישהו אחר לנסוע. איזי נולד והביא את המזל, והתקדם הרבט יפה מאוד, ואז אני הפסקתי לעבוד, ושמחתי עליה, הייתי עם הילד, ואחרי שגמרתי להניק, עוד לא גמרתי כל כך להניק, אחרי 9 חודשים, כי איזי ינק הרבה מאוד זמן, הייתי כבר שוב בהיריון. ואז הייתה לי בעיה מאוד קשה, כי הרופא לא כל כך הסכים לעשות פרידה,
ומצד שני אמר שההיריון מאוד מסוכן, מפני שזה מאוד לא טוב ולא בריא, ואני לא יודעת. תודה לאל, היה לי הריון מאוד מאוד קל. הייתה לי לידה נורמלית ונולד לי בן שני. רב. ואיך שאומרים כל אחד עם המזל שלו. כשרפי נולד, ראינו שצר לנו המקום בחדר. היה כבר חדר אחד עם מיטה זוגית אחת. אצל סבא וסבתא. אצל סבא וסבתא בבית, אצל אמא שלי. ומיטה אחת לתינוק אחד ומיטה אחת לתינוק שני, והרברט עבד מאוד קשה, היו ימים שעבד 36 שעות רצוף. היה מאוד קשה להחזיק את הילדים בשקט בלילה, שהוא כבר בא פעם לישון, שיש שקט. ואז הגיע הדוד יצחק, איציק, עם המשפחה. ולא היה להם איפה לגור, והם עברו לגור בסלון של אמא שלי. וגם אנחנו עכשיו כל כך בסלון של אמא, המשפחה של איציק, בחדר אחד כל המשפחה עם 4 נפשות, חדר אחד אחי, דוד, ובחצי חדר ההורים. חוץ מזה ההורים עבדו מאוד קשה, מ5 בבוקר עד 5 בערב, אלה היו שעות העבודה של הוריי, וזה התחיל להיות מאוד צפוף וקשה, ואז החלטנו שאנחנו צריכים דירה. ולכן שלא היה לנו כסף, אנחנו מכרנו את המניה של נשר, שזה מה שהיה, בינתיים שילמנו חלק מהמניה של נשר, ולקחנו בדמי מפתח דירה, וחיפשנו דירה במקום שיש בית ספר טוב. זה היה הקריטריון, ומצאנו ברחוב קרן קיימת, 29, מול הגימנסיה של רחביה. היא הייתה קצת סוטרניה, הייתה 1.5 מטר מתחת לרצפה. אבל היתרון היה שהייתה לה גינה. ולי היו 2 ילדים קטנים, וזה היה חשוב, והבית ספר היה חשוב, ולא היה כל כך חשוב איך הדירה. לא היה לה מים חמים, והיה קצת רטוב, אבל חוץ מזה זה המקום היה בסדר, וגם הכסף לא היה הרבה. החלטנו שזה מה שיש. אבל מכרנו את המניה, וזה היה מאוד חבל, כי אז לא היה גם עתיד. כי להיות שוב פעם שכיר זה לא הולך. ואז הרברט אמר להם שהוא מוכן לנהל את נשר שנה, אם נותנים לו זכות, לקנות חזרה את המניה. והם הסכימו, כי הם היו צריכים מאוד אותו. הוא היה, בינתיים הוא התחיל להכניס את התיירות, והתחילו לבוא תיירים, והוא דיבר הרבה שפות. והוא גם ניהל את נשר כך שהיה פרנסה לכולם. ואז נתנו לו זכות, אנחנו שוב עשינו את החובות, ואנחנו נתנו את הכסף שהיה דמי מפתח לדירה, והיינו חייבים את כל המניה. והתחלנו לחסוך על המניה. והייתה תקופה קשה מאוד מבחינה כלכלית, ותקופה מאוד מאוד נחמדה משאר הבחינות. הילדים היו חמודים, בריאים, בסדר, ושובבים מאוד, אבל מאוד שובבות בריאה, לא הרסנית. הם עשו דברים נורא מצחיקים. יום אחד אני היה מאוד שקט בחדר, ואז אני נכנסת ואני רואה 2 הילדים היחמים יושבים בשקט, לקחו את קר הפוך הכי גדול שהיה, פתחו אותו ואמרו, אמא תראי איזה שלג. וכל הפוך התפזר, ואני בכוח פתחתי את הדלת עם הרוח, כל הפוך התפזר בכל הבית. ברור שגם באף ובעוד כמה מקומות פתוחים אצל הילדים הפוך הזה נכנס, ברור בכל הארונות, אבל זה היה כל כך מצחיק שאיש לא יכול היה לכעוס על דבר כזה. וזאת הייתה הגישה שלהם. כל מיני דברים כאלה הם עשו. איזי פעם רצה להראות לי איך שהוא למד להלחין, ועשה קצר בכל הבניין, לא רק בכל הבית, ואנשים די כעסו, אבל הוא היה מאוד מרוצה מזה שהוא ידע להלחין. וכל מיני דברים כאלה עשו הילדים. זה אני זוכר. וזה היה מאוד נחמד. יום אחד גם רצו לראות אם הווילון למשל דליק, וכמה שניסיתי להסביר שהוא דליק, זה לא הספיק להם. הם היו מאוד בעלי יוזמה, רצו להדליק אותו והוא באמת בער. אבל הדברים האלה היו נורמליים, בסדר, והם גדלו יפה.
העבר של אבא מאוד העיק לפעמים. אבא היה יוצא שואה. הוא עלה ארצה בשנת 1946. הוא היה 4 שנים באוקראינה. הוא היה יליד בוקובינה. ואת יהודי בוקובינה הורידו לאוקראינה ברגל. בדרך נשארו ההורים. האבא נשאר מיד, האמא הלכה קצת, קיבלה טיפוס, והיו צריכים להשאיר אותה. שם היה איזה בית חול. בדרך בלילה נשארה האמא עם הטיפוס. ולא היה קצת כסף שהוא חיבה. ורק אחד ידע. וגם הוא קיבל טיפוס. כשהוא התעורר מהטיפוס, היו צריכים להמשיך ללכת. והשאירו את האמא של השם. ולא מצאו יותר את הכסף. הכסף נעלם. והוא המשיך ללכת. ומי היה זה שידע? היה מישהו מקרוב משפחה שידע. אבא ידע מזה. הוא ידע, הוא תיאר לעצמו, הוא היה בן 16. אבא. כן. אבל היה מישהו שידע שהוא בכסף. ידע מישהו שהיה איתו, היה איתו בעצם קצת כסף והיה טבעת עם יהלום. ונעלם. חיברו את זה ולא ידעו הרבה אנשים איפה. העיקר, המשיכו ללכת והגיעו לאוקראינה ושם היו 3 מחנות. והכי רחוק והכי קשה, הרבט הגיע. אז מה קרה? את אומרת, הוא מחנה עכשיו? אבא היה בן יחיד. כן. הוא ירד למחנות וההורים נשארו בדרך. ואז הוא הגיע למחנה הכי קשה. הוא הלך כבר 3 שבועות הוא הלך. הוא הלך בשלג האוקראיני. ילד שהיה מאוד מפונק, משפחה מבוססת, שהייתה להם חנות והוא היה בן יחיד. משפחה טובה מה שנקרא, היה להם בית ומצבם הכלכלי היה מאוד טוב. כשהגיעו למחנות באוקראינה לא היה איפה לגור, רוב האנשים נשארו בשלג והוא מצא חצי חדר שחילק עם עוד איזה בחורה ולכן שלא היה לו מקצוע גם לא היה לו ממה להתפרנס. ושם הוא חלה אחר כך במלריה. מלריה היא מחלה איומה, אתה מקבל כל יום בשעה מסוימת באותו יום, באותו זמן, התקף. חום גבוה, עד שאתה רועד על כל הגוף, אתה מתעלף, אחרי שעה אתה מתעורר, אתה מאוד חלש, וזה הוא קיבל. הוא קיבל גם את מחלת בפרקים, הייתה לו דלקת פרקים חזקה מאוד. היה לו טיפוס עוד פעם, והיה לו איזה פצעים בפנים. אלה הם המחלות העיקריות שעברו שם, חוץ משהוא קיבל הרבה מאוד שלשולים. במחנה לקחו אותם ליער לחטוף עצים. והשיטה הייתה שאתה שוכב על הארץ, אתה מנקה את השלג ואת הקרח מסביב לעץ, 2 אנשים גוזמים את העץ בגובה של האדמה, שהאוטו יוכל לעבור ולא יבלוט העץ, לא יבלוט. היו לוקחים 50 איש, כשהם מתו לקחו 50 חדשים. שם לא חזרו בכלל. ולקחו את הצעירים אם אפשר היה, כי להם היה קצת יותר כוח. שם קיבלו מלח, 100 גרם לחם ומים. זאת הייתה התזונה היומית. אז התחילו להתארגן כל מיני קבוצות מחתרת. ובאחת הקבוצות המחתרת האלה הרבט היה. האנשים היו רעבים, היו הורגים אחד את השני בשביל האוכל. ואחד הלשין, והוא כיכר לחם הוא הלשין, והוציאו אותו למחנה לאכול את העצים עוד פעם. ואת השאר הרגו. הוא פשוט ברח והגיע לשם. כשהוא הגיע לשם ונשארו בערך 5-6 איש מכל ה50 האלה, והתחילו להביא את החדשים, החליטו לברוח. אין לאן לברוח באוקראינה, בתוך היערות. אז החליטו לברוח חזרה למחנה. הרגו כמה שוטרים, שומרים, ואז
הוא מצא אישה שנתנה לו כוס חלב. רוסיה. בדרך, רוסיה שגרה באוקראינה ביער. הוא הבעל היה שומר היער. והוא ברח לשם לתוך הבית, והיא נתנה לו חלב לשתות. אחרי שהוא יצא משם וברח משם, האוקראינים הרגו אותה ואת הילד. הוא חזר למחנה. טוב. שיר פה? אוקיי. על אבא דיברנו שהיה במחנות. כן. עוד איזה סיפורים מהתקופה הזאת? זאת אומרת, יכולים לך להגיד משהו היה קשה מאוד, משהו. זה היה במלחמת השחרור. זאת הייתה תקופה מאוד מאוד קשה בשבילי. הייתה גם מלחמה, אבל הייתה בשבילי, הייתה קשה. סבא היה חולה וסבתא הייתה חולה, ורפי היה פצוע, וברונו נהרג, ואני הייתי באמצע. מאוד קשה זה היה בשבילי. רפי היה פצוע? לא, רפי היה פצוע במלחמה אחרי זה. לא, דוד היה פצוע. כן. ואני הייתי באמצע הגיבורה. גיבור. ובאמת אז אבא התנהג כל כך יפה. כל כך בהבנה וכל כך במסירות. באמת, זה היה משהו יוצא. מה קרה לבחורה שהייתה איתו במחנות? היא בגדה בו. אתה לא שם את זה שמה, נכון? אני כן שם. מה? מוקלט, הכל מוקלט. כן? אתה מקליט עכשיו? למה לא? לא, היא בגדה בו, היא הייתה ריבה. אני יודעת, המצב היה מוזר, הוא היה מאוד חולה. וכל הזמן חשבו שהוא הולך למות. והיה איזה בחור אחר שהיה סנדלר או משהו, והיה לו אוכל. אי אפשר להאשים. היה לו פשוט אוכל, לא היה לו שום דבר מי יודע מה לבחור הזה. היה לו פשוט אוכל. והיא אחת מהבחורה הוא עם האוכל. ואבא כל כך נפגע מזה, שהוא חזר מהמחנות איתה יחד. כן, הוא טיפל בעד הסוף? הוא עשה בדיוק את מה ש... אל תקט רגע. מה? זה לא רגע. והוא עזב אותה, והוא הלך ללמוד, הוא למד טכנאות שיניים עוד קצת לפני זה. במחנות? טכנאי שיניים. במחנות למד? לא, לפני זה עוד. לפני זה, לפני המלחמה. בחופשים, לפני המלחמה. וכאן הוא המשיך ללמוד טכנאות שיניים, ועלה קצת. חזר הביתה, לבית שלו. ברומניה? מה היה עם הדוד הזה ברוסיה, דוד אחד? היה לו דוד אחד, שהוא ישב ברומניה. היהודים של בוקרשט לא ירדו למחנות, נשארו בתוך בוקרשט. ולהורים שלו היה כסף אצל הדוד הזה שהיה בבוקרשט. אבא היה מבוקובינה. אבא היה מבוקובינה, אבל הדוד הזה ישב בבוקרשט. שזה הוא עיר אחרת. התחתן עם אישה מבוקרשט. שזה עיר אחרת זה ברומניה. עיר אחרת ברומניה, עיר הבירה של רומניה. זה היה מסונף לרומנים, אז משם הם לא ירדו למחנות, הם היו בגטאות בתוך העיר. זה היה פחות גרוע. זה לא היה כל כך גרוע בכלל, זה לא היה נחמד, אבל זה לא היו השמדה, בכלל לא היה כל כך גרוע. והוא היה שליח, היה איזה בן אדם רוסי, שהיה הולך ומביא כסף לכל מיני אנשים, תמורת חצי. חצי לעצמו וחצי להם. אבל כל מחיר היה כדאי, מפני שאנשים גמרו ברעב. והוא שלח אל הדוד הזה את השליח. מי שלח? הרברט שלח לדוד הזה את השליח מהמחנה, ואמר לו, תן לו את הכסף, חצי יהיה בשבילי וחצי יהיה בשבילו, ולי יהיה ממה לחיות. אז הדוד אמר לו, אתה אל תהיה כזה פזרן עם הכספים שלך, אני שומר את הכסף, אני לא נותן לך אותו, ולא שלח את הכסף. ושם גבו ברעב. של מי היה הכסף? של ההורים של הרברט. אבל זה לא היה שייך לדוד, היה שלו. לא, אבל הוא אמר, מה, ילד צעיר הזה בטח מפזר את הכספים שלו. והם ישבו במחנות, גבו ברעב, חצי המחנה, יצאו 50,000, אחרי שנה שוב פעם שמו שם עוד איזה 30,000,
אחרי שנה שוב פעם העבירו לשם 50,000, ובסוף יצאו מהמחנה איזה 10,000. שם מתו, זאת היה מחנה, לא השמדה, אבל כולם מתו, או שגבו ברעב, או שמתו במחלות, או שלקחו אותם ליער לחטוף עצים, וגם שם מתו. זה המחנה הזה היה מיועד למות. וחסכו לו את כסף. ואלה לא נתנו לו את הכסף, אמרו שהוא פזרן. אז הוא היה מאוד כועס. אחר כך הוא חזר מהמחנה. אני מבין שהיה כועס. והלך קודם הביתה, ולפני המחנה הגרמנים ביקשו שאת כל התכשיטים ואת כל הכסף ואת הכל ימסרו לכם. והוא מסר את הכל פרט לשעון של אבא שלו. לאבא שלו היה שעון זהב. מתוך כעס, כשהוא הלך למסור את זה, הוא כל כך כעס, שהוא הלך לבית, לפני שהוא הלך למסור, זרק את זה דרך החלון, בין שני בתים שם, ואמר שילך לעזאזל, וזרק את השעון של אבא שלו שם. כשהוא חזר מהמחנות, הוא חיפש שני דברים. את הכינור, כי הוא מאוד אהב את הכינור שלו, ואת השעון. הכינור, אחד הרוסים גנבו אותם, ואת השעון הוא מצא בין שני הבתים שם. מה את אומרת? לגמרי שבור, ומהשעון הזה הוא עשה לו את הטבעת שהוא לבש עם האותיות שלו, HS. מהשעון? זה מהשעון שנשאר מאבא שלו. כי השעון היה לגמרי שבור, אז הוא למד טכנאי שיניים עלו, אז הוא יכול היה לעשות את זה לבד. זה הטבעת שלו מאותו זהב שהיה מההורים שלו, וזה הדבר היחיד שנשאר מההורים. ואחר כך הוא הלך לדוד הזה, בבוקוביץ', ואף אחד לא רצה להכניס אותו הביתה. גם הדוד הזה לא רצה? אף אחד לא רצה להכניס אותו הביתה, כי הוא היה נורא מלוכלך, והם היו כולם עם נורא כינמת. הם חזרו משם נורא עם כינמת, אי אפשר היה להתפטר מזה. זה קינים שלא שבשיער, שבגוף. הם נדבקים אל הגוף. אז אנשים פחדו להכניס אותם. וככה הוא נדד עד שהגיע לאיציק. ומה קרה עם הכסף שלו? הכסף שלו מהדוד? זה הלך, זה נגמר. הכסף הזה לא היה ולא נברא ואיננו. הדוד הזה עוד חי? הדוד הזה אחר כך בא ארצה ואתם לא הכרתם אותו אפילו. הוא לא היה מוכן שהוא יכיר אתכם. הוא לא היה מוכן לדבר עם הדוד הזה עד סוף ימי חייו. זה היה אח של דוד הטרית. ומה קרה לו עכשיו? הוא נפטר, הוא קיבל התקף לב ונפטר. אבל פעם אחת הוא בכל זאת היה בארץ, ואני בכל זאת, תראה, אומרים שאשתו הייתה אשמה ולא הוא, הייתה לו אישה מאוד רעה, והוא כל כך רצה לראות אתכם פעם אחת, אז לקחתי אתכם לגינה של יד הבית בגימנסיה רחביה ממול, הייתה מין גינה ארוכה כזו. אתם ישבתם לא איתי, עם הסבתא, עם אמא שלי, בגינה, והוא עבר מבחוץ לראות אתכם, והרבט אמר בפירוש, אני לא מרשה לבן אדם הזה לדבר עם הילדים שלי. אין לו זכות, הוא לא מגיע לו, ואני לא מוכן. אז הוא רק עבר מבחוץ וראה אתכם איזה פעם או פעמיים וחזר לתל אביב. ואחר כך יום אחד הדודה אמרה לי, דודה טרית אמרה שהוא נפטר. וזה התקף לב ונפטר. לא דיבר אף פעם עם הדוד הזה יותר, מאוד כעס. מבחינה הזו היה מאוד. וזהו, ואחר כך הוא נשאר אצל איציק. איפה איציק היה? איציק היה גם בבוקובינה. איציק זה אבא של מדד. אבא של מדד. הם חזרו מהמחנות, והתיישבו גם כן באיזה מקום שם בבוקובינה, ואחרי שהיא לא יכולה להיות בשום מקום, אז הוא חזר לאיציק, הוא היה אצל איציק חצי שנה. ואיציק קיבל אותו. קודם כל קיבל אותו, היה לו מיטה, וקנה לו בגדים, ונתן לו לאכול. אבל בין כל זה שכחנו. מהמחנות הוא לא חזר, מהמחנות הוא הלך ישר לצבא הרוסי. גייסו אותו לצבא הרוסי. הם שחררו אותו, הרוסים. הרוסים שחררו את המחנות ולקחו את כולם לצבא. ושלחו אותם לחזית. או לחזית או למכרות. היו לרוסים מכרות, פחם או משהו, שאת כל אלה שהיו במחנות והיו מסוגלים לעבוד, שלחו למכרות, ואלה מתו במכרות. גם שם זה לא היה יותר טוב. נכנסו למכרות האלה ולא יצאו.